שלום, אני זיו אלמגור, בעלה של אסנת, אבא של לי, רז וקורן. הגעתי ליישוב לפני 15 שנה במטרה לחיות במקום קהילתי, במקום שייתן לילדים שלנו מענה בתחום החינוך, במקום שיהיה בית גידול לילדים. הילדות שלי, הבכורה נכנסה באמת לבית חינוך, כאשר המרכזית והקטנה כבר נכנסו למקום שהוא קצת יותר צפוף וקצת פחות איכותי ממה שרצינו, ממה שקיווינו וממה ששאפנו אליו. הבת המרכזית שלי אפילו קצת איבדה עניין בבית הספר והלכה קצת פחות שמחה לבית הספר, וראיתי איך הפוטנציאל שלה הולך ומתרחק מהגשמה. אותי זה הדליק בתור הורה. אני חיפשתי שינוי, אני זקוק לשינוי, כמוכם. יוסי חדד לוי הגיע ליישוב לפני 10 שנים. את יוסי חדד לוי הכרתי מקרוב כבר לפני 10 שנים עדיין. פיתחנו ביחד תחביב רכיבה. בתוך תחביב הרכיבה הזה ישבנו שעות ורכבנו ודיסקסנו על הבעיות שראינו אותם עין בעין כבעיות אקוטיות להתפתחות ולשגשוג היישוב גם בתקופת העתיד. יוסי חדד לוי השתחרר מהצבא לפני 5 שנים, עשה תהליך של מעבר מהצבא אל האזרחות, עבר תהליך למידה בצורה מהירה וחלקה, נכנס לתוך תפקיד ענק שלא היה לו מושג איך לאכול אותו, ותוך חודש הוא שחה בתוכו, והתחיל לבנות בתוך המערכת הזאת תוכניות עבודה ושגשוג, כאשר הביאו אותו למקום מאוד מאוד טוב בחברה. לפני חודשיים נכפו עלינו לצערנו בחירות, נכפו עלינו בחירות, אף אחד לא רצה אותם. אני הייתי כבר קרוב למועמד מסוים. יוסי חדד לוי הרים אליי טלפון ואמר לי, זיו, החלטתי להתמודד. כשיוסי חדד אמר לי את זה, פניתי למועמד, לחצתי את ידו, החלתי לו בהצלחה, ומיד נרתמתי לעשייה יחד עם יוסי חדד לוי וצוות נהדר. הגעתי לחוגי בית, ראיתי את תיקי העבודה, ראיתי את האנשים עם עיניים קרועות אל האמונה של יוסי, נסחפים אחרי האמונה, מרגישים ביטחון באמונה, יוצאים משוכנעים מהאמונה, יוצאים אל דרך חדשה עם תקווה. גם לכם אני ממליץ להגיע לחוגי הבית. חוגי הבית של יוסי הם הדרך להכיר את האדם האמיתי, את הבולדוזר שיעמוד מאחורי המילים שלו. אני מכיר אותו אישית, אתם? אם אתם לא מכירים אותו אישית, זה הזמן להגיע לחוג הבית.